שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אבא קריר כפי שלא ראיתם. הנה אני אבא קריר. ואתם לא רואים אותי. כפי שלא ראיתם. אם לא הייתם מסוגלים לראות, אז ככה הייתם רואים את הסרטונים של אבא קריר. בדיוק כמו שעכשיו אתם רואים אותם. זו הדמיה. הדמיה. אתם רואים את הסרטון של אבא קריר כפי שלא ראיתם אותו מעולם.